כממון דמי, אלא למאן דאמר לאו כממון דמי, מאי איכא למימר. למדנו אתמול, אחרי שהגמרא הביאה סתירה בין הפסוקים, פעם כתוב, שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם, ומזה הגמרא למדה, שאור לא יימצא בבתיכם, אסור לך שיהיה מצוי חמץ בבית, מכל מקום. מהפסוק ולא יראה לך חמץ, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור, אז הגמרא דרשה, לא יראה לך, שלך, אבל אתה רואה של אחרים. אז הגמרא הביאה שיש הבדל בין אם זה חמץ של גוי שהיהודי קיבל עליו אחריות, או שזה חמץ של גוי שהיהודי לא קיבל עליו אחריות. זאת אומרת, הגוי מפקיד אצלך חמץ. אתה היהודי קיבלת עליו אחריות, או לא קיבלת אחריות? לא דיברנו על בעוד בצורה שהוא שכח. מדובר שהגוי הפקיד אצל היהודי. הגוי יפק אצל היהודי, אומר לו, יש לי ארגז בירה, אני רוצה לשמור את זה אצלך בבית. פיקדון. והיהודי קיבל אחריות או לא קיבל אחריות? ואם לא קיבל אחריות? ראינו אתמול. ואם לא קיבל. אז ראינו אתמול. מה נקרא קבלת אחריות? כן. לדעת הרמב״ם. שאם זה נגנב. אם זה נגנב או נאבד, היהודי יהיה חייב או לא? זאת אומרת, היהודי אומר לך בסדר. זה כבר העניין של השומרים, תבדוק שם. נכון, דיני שומרים, השאלה היא איזה דיני שומרים. רגע, שומר חינם, גם יש מצב שומר. רגע, אבל... שומר חינם... צריך לשבע וזהו. שומר חינם פטור מגניבה ועבידה. נו, אז פה מה האחריות שלו? אבל הוא חייב בפשיעה. אם הוא נגיד... נשבע שלא פשוט. יצא מהבית, הלך לאיזה טיול, השאיר את הדלת פתוחה. באתם לשאיר דלת של הבית פתוחה, אמרת, יכנסו לך גנבים. אתה לא אחראי על החפצים שלך, בסדר. אבל יש לך חפצים של אדם אחר. זה נקרא פשיעה. אז שומר חינם חייב בפשיעה. אבל אם הוא הלך לישון... אז גם שומר חינם יש לו בעיה לקחת חמץ של דבר. מה? גם שומר חינם יש לו בעיה. לא. הוא לא קיבל אחריות של גנבה בעבידה. הלך לישון פרצו לו לבית, הוא לא יכול... הלך לישון נגנב. אני משאיר דלת שלי פתוחה, מה? אני בדרך כלל... השאלה היא אם זה נקרא פשיעה, שזה לא נקרא פשיעה. כל מקרה לגופה. אם אתה במושב, כולם נועלים רק אתה לא, אז זה פשיעה. למה? גם לעצמך אתה לא נועל. גם לעצמך אתה לא נועל. חלונות שלך סגורים בלילה? חלונות. לעצמך גם אתה לא נועל, אז מה? מי מועל? הוא בא גול ואומר לו, אני... אני למשל לא מקפיד לסגור את החלונות. אוקיי. מה אתה יכול? מה אתה יכול? הגוי בא אומר לך, אני מנח, לא אמר, הוא לא קורא לו שם. גם אם אמר לו, אני שומר לך, זה גם שומר שם. אז מה ההבדל? אין הבדל. הכל פנים. זה מה שלמדנו אתמול. זה מה שלמדנו אתמול. יש הבדל בין אם היהודי קיבל אחריות לבין אם היהודי לא קיבל אחריות. אם היהודי מקבל אחריות על החמץ של הגוי, אז יש כאן איזו שייכות ליהודי עם החמץ הזה, כי אם החמץ הזה ילך לאיבוד או יגנב, אז היהודי יצטרך לשלם. אז זה נקרא באחוזים מסוימים חמץ של היהודי. אז היהודי אסור לו להשרות את החמץ הזה אצלו בבית. אבל אם החמץ הזה חי, אם החמץ הזה נמצא אצל היהודי, והיהודי לא חייב באחריות של החמץ, כי אם החמץ הזה ילך לאיבוד או יגנב, היהודי יגיד בבוקר, יגיד לגוי, ירים לו טלפון, אחמד, החמץ נגנב, יפרצו לי הבית בלילה, גנבו לי את הבקבוק בירה שלך. יגיד לו, טוב, אין מה לעשות. אז היהודי לא חייב לשלם לו. זה נקרא שומר חינם. אז באופן הזה, מותר ליהודי להשאיר את החמץ הזה אצלו בבית. אני פשוט לא הבנתי איך היהודי יודע שיש לו בירה בבית. הגוי לפני פסח בא ליהודי, אומר לו, שמע סעדיה, אני רוצה שתשמור לי על הארגז בירה. אומר לו, לא.
אומר לו בסדר. בסדר, אז הוא חייב. כן. זה היה חודשיים לפני. אומר לו, תשמור לי על הבירה. שומר לך על הבירה. האם מגיע י"ד בניסן, היהודי צריך להוציא מרשותו את הארגז בירה או לא? כן. לא. תלוי. כיוון שהיהודי לא חייב באחריות של הארגז בירה אם הארגז יגנב או יאבד. אמנם הוא שומר, נכון, הוא שומר, אבל זה לא נקרא שהוא חייב באחריותו. חייב באחריותו, כבר קראנו אתמול מה שהרמב״ם כותב, כך דעת הריף, וכך פסק מרן בשולחן ערוך, דווקא אם אתה חייב בגניבה ואבדה. קיבלת אחריות להתחייב עליו בגניבה ואבדה. אבל אם קיבלת אחריות רק שאם תפשע, אז אתה תהיה חייב, אז בזה אתה... לא נקרא קיבלת אחריות לעניין שאסור לך להשאיר את זה אצלך בבית, מותר לך להשאיר את זה אצלך בבית. זה מה שלמדנו אתמול. זה ההבדל. לפי זה, שואלת הגמרא ככה. למדנו, אתמול הסברנו את המושג הזה, מה זה נקרא דבר הגורם לממון. מה זה נקרא דבר הגורם לממון? אדם אמר, הרי עליי עולה. הלך לקובי, קנה ממנו כבש, אמר הנה זה הכבש לעולה. בלילה נכנס אצלו איזה יהודי, גנב את הכבש. ונמצא הגנב. האם הגנב משלם כפל על הכבש הזה? או לא? לא. תודה. האם הגנב משלם כסף? כפל? הקדש לא, בהקדש לא. יפה מאוד. התורה אמרה וגונב. רעהו, שלם משלם, איך כתוב שם? שלם שניים לרעהו, לרעהו ולא של הקדש. אז אם הוא היה גונב מהקדש והיו תופסים אותו, אז הוא לא צריך לשלם כפל. שלם אחד, גנב את הכבש, תחזיר כבש. אבל אם הוא גונב מהיהודי, האם הוא צריך לשלם כפל ליהודי? אבל זה לא של היהודי. אמרת של היהודי. לא. אבל היהודי עכשיו... היהודי עכשיו... היהודי עכשיו בא לו לשחוט כבש, בא לו לאכול בשר. הוא יכול לאכול את הבשר הזה? לא. לא יכול. זה הקדש. אז זה נקרא דבר הגורם לממון. הרי אם הכבש הזה, אם הכבש הזה ילך לאיבוד, או הכבש הזה ימות, היהודי חייב לשלם... תלוי. מה אמר? שנייה. אמר הרי עליי עולה. עליי עולה? עליי עולה. חייב להביא אחר. אז חייב להביא אחר. אז יוצא שכל זמן שהכבש הזה ישנו בחיים, אז הכבש הזה פותר אותו מלהביא כבש אחר. זה נקרא דבר הגורם לממון. אמנם זה לא ממון שלי. הכבש הזה הוא לא ממון שלי. הוא כבר יצא מרשותי. כי אני הקדשתי אותו לבית המקדש, זה שייך לבדק הבית. זה לא שלי. אם עכשיו אני בא לי לשחוט אותו, לאכול אותו, אני לא יכול. אני צריך לקנות כבש אחר. אבל מצד שני, כל זמן שהכבש הזה ישנו בחיים, כל זמן שהכבש הזה ברשותי, אז זה פותר אותי מלהביא כבש אחר. כי אם הכבש הזה ימות, אז אני אצטרך להביא כבש אחר. זה נקרא דבר הגורם לממון. אמנם זה לא ממון שלי, אבל הוא גורם לי, שאני נפטר מממון אחר. כל התקנה הזה שמשלם כפול הגנב, זה רק בשביל לפצות את זה שגנבו לו, אם זה מה שאתה אומר. זה לא בשביל לחנך את הגנב שלי. מה שאתה אומר עכשיו, מה ההבדל בין ההקדש ל... זה רק כתוב, ככה התורה אומרת, שלם שניים לרעהו. לרעהו ולא להקדש. אז פה נקרא, פה גנבת את הגנב. לפצות את הנגנב, בקיצור, לפצות את זה שגנבו לו. לפי מה ש... זה לא העניין פה להעניש את הגנב, אלא לפצות את זה שגנבו לו. ושהוא... גם להעניש. בסדר, זה שהוא נהנש על הדרך. למה מהקדש אתה לא מחייב אותו? בוא נחזור לעניין שלנו. זה נקרא הדבר הגורם לממון. מובן מה זה דבר הגורם לממון? יש מחלוקת במשנה במסכת בבא קמא, האם דבר הגורם לממון כממון דמי או לאו כממון דמי? האם דבר, הכבש הזה, שהוא גורם לממון, אמנם הוא לא ממון שלי, זה לא כסף שלי, זה היה כסף שלי, קניתי אותו, עכשיו אין לי מה לעשות איתו, עכשיו האפשרות היחידה שיש לי זה לקחת אותו לבית המקדש, להקריב אותו שם.
אבל כל זמן שהוא ברשותי, שהוא בחיים חיותו, כל זמן שהוא ישנו, אז זה גורם לי שאני לא צריך להביא כבש אחר. זו השאלה, האם דבר הגורם לממון נחשב לי כממון או לא נחשב כממון, מה הנפקא מינה? אם נגיד שדבר הגורם לממון נחשב כממון, אז אם הכבש הזה ילך לאיבוד, אז אם יגנוב לי את זה מישהו, אז הוא יצטרך לשלם לי כפל. אני אגיד לו, תשמע חביבי, זה דבר הגורם לממון. אם אני הייתי הרי, אם הכבש הזה הרי היה אצלי, אז אני לא צריך להביא כבש אחר לבית המקדש, אני מסתפק בזה. אז זאת אומרת, הכבש הזה הוא שווה אצלי משהו, הוא שייך לי, יש לו איזה שווי ממוני אצלי גם כן. זה נקרא דבר הגורם לממון. אז אם הגנב גנב ממני, אני אגיד לו, תן לי כפל. זה דעת רבי שמעון. דבר הגורם לממון, דבר הגורם לממון. משהו שאני יכול... הנה הכבש הזה. שהוא אצלי זה שווה לי כסף? מה, איך אני אגיד? זה לא שווה אצלך כסף? לא, כי אם זה הקדש, אז זה לא שווה כסף. אם הוא ימות, אבל אם הוא ימות... אם הוא צריך לקנות חדש. נכון. אז הוא גורם לך כסף, הוא גורם לך לממון, נכון? אם יהיה איתו איזושהי... אבל אם אמרתי כבש זה והוא מת, אז זה לא גורם לממון, נכון? טוב, לא שייך בכלל, כי לא חייבת את עצמך. אבל אם אמרת, הרי עליי עולה. ולקחת כבש, אמרת, יהיה זה, הרי זה עולה. אז גם אם הכבש ימות... אז זה שתי דברים פה, זה גם הכבש וגם עליך. כן, בוודאי. או סתם אדם. אדם שהקדיש, אדם שחייב קורבן חטאת. חייב קורבן אשם. גנבו לו את הכבש. זה נקרא דבר הגורם לממון. יש לי שייכות לממון הזה. אמנם זה לא שלי, אני לא יכול לקחת את הכבש הזה לשחוט ולאכול. זה לא שלי. אבל במילה הכבש ילך לאיבוד, או יגנב, אז אני צריך לקנות חדש. אז זה נקרא דבר הגורם לממון. בעולה זה לא ככה? איך? בעולה. ב? עולה. נו. מה אמרת מקודם? על איזה קורבן הוא רצה להקריב? אין הבדל, תגיד עולה. לא משנה מה. לא משנה איזה? כל כבש שהקדשתי אותו, אבל חייבתי את עצמי. אבל מה אתה כל עוד הוא חי, אתה לא חייב לזה. זו, כל מה שהוא פה אצלי בחיים, אז אני לא חייב להביא כבש אחר, הנה הוא פה, הוא ישנו. אבל אם הוא ימות, אז אני אצטרך להביא משהו אחר. אז הכבש הזה שהוא עכשיו פה בחיים, שליטה, הוא נקרא גורם לי לממון. האם הוא נקרא ממון שלי? או לא. הוא ממון שלי, ואם הגנב יגנוב לי את זה מהבית, את הכבש, אז הוא יצטרך לשלם לי כפל? כל עוד הוא אצלך, הוא לא ממון שלך, וכל עוד שהוא גנב אותו, זה נכון. נכון שהוא לא ממון שלי, אבל עוד פעם, בעקיפי, יש לו שייכות אליי. אחרי שהוא גנב אותו... לא, גם בלי שהוא גנב אותו. גם בלי שהוא גנב אותו. הוא הרי כל זמן שהוא... הוא בחזקתך, הוא לא שלך. הוא בחזקתי. הוא לא שלי, הוא בחזקתי, אבל עוד יותר. שתיך אותם. יש לי, אם הוא ילך לאיבוד, אז אני מפסיד פה כסף. זה נקרא דבר הגורם לממון. לדעת רבי שמעון, דבר הגורם לממון, אפשר כממון שלך. ואם גונב מבית האיש כבש כזה, יתפסו את הגנב, תוציא ממנו כפל. אם הוא טבח או מכר, שחט אותו, או מכר אותו, שלם 4-5. אבל, לדעת חכמים, דבר הגורם לממון, אין לו כממון. זה לא שלך. דבר הגורם לממון, אין לו כממון. הוא רק גורם לממון. הכבש הזה שלך, אתה יכול לאכול אותו? לא, שלום כפתור. זה לא שלך. זה נקרא כמו של הקדש. אם היית גונב את זה מהקדש, אם הגנב היה גונב מהקדש, אז הוא לא משלם לא 4-5, הוא לא כפל. הוא משלם רק כבש אחד. עכשיו, שואלת הגמרא ככה. אנחנו אמרנו, שחמץ, חמץ של גוי, שהגוי מפקיד את החמץ ביד היהודי. האם מותר ליהודי להשאיר את החמץ אצלו בבית או לא? אז הגמרא אמרה, יש הבדל. אם היהודי קיבל אחריות, או שהיהודי לא קיבל אחריות. זה ההבדל. שואלת הגמרא, בשלמה, אם נאמר שדבר הגורם לממון, כממון דמה, אם נאמר שדבר גורם לממון כממון דמה, אז אני מבין. למה אם אתה קיבלת אחריות, אז אסור לך להשאיר את החמץ הזה אצלך בבית? אמנם זה לא שלך, בסדר, זה לא שלי, אבל אם יגנב, אני אצטרך להחזיר את זה. אז זה נקרא דבר גורם לממון. דבר גורם לממון,
הוא כמו ממון. אבל זה דנו שלי, זה קשה להגיד זה בדיוק, כי זה דנו שלי. נכון, זה לא שלך, אבל זה דבר הגורם לממון. כן. ודבר הגורם לממון כממון דמה. גם שם הכבש הוא לא שלך. זה לא רבי שמעון. אז אם נאמר שדבר הגורם לממון כממון דמה, אז מובן טוב. למה חמץ שנמצא חמץ של הגוי, שהגוי יפקיד אותו ביד היהודי, למה אסור ליהודי להשאיר אותו אצלו ברשותו? כי זה דבר הגורם לממון. ונחשב כממון. אבל אם נאמר שדבר הגורם לממון אינו כממון, לדעת חכמים, אז למה אם היהודי, אם הגוי מפקיד ביד היהודי חמץ, אז אסור ליהודי להשאיר אותו אצלו בבית? למה אסור? מה הבעיה? מותר, זה לא שלך. הרי זה לא שלך. ואין לו אחריות. מה תגיד? קיבלת אחריות? אז לא קיבלתי אחריות. אבל דבר הגורם... נגיד שקיבלתי אחריות. נו, ואז מה? אז זה דבר הגורם לממון. כאילו על הצד שילך לאיבוד אז אני אצטרך לשלם? לא, דבר הגורם לממון אינו כממון. אז זה לא נחשב כשלי. למה דבר הגורם לממון זה כולה של כממון? זה אותו דבר. אתה שואל מה הסברה של חכמים? כן. זה לא ממון בעין שלך. לא יוצא שתצא להשתמש בכבש הזה שלך. מוחשי, זה לא מוכן להשתמש איתו. כן, אבל... זה משהו וירטואלי כזה. כן, אנחנו הולכים שם קדימה, אומרים, אני צריך להוציא ממון עם כל הכבש? אם. יופי, אז זה... אבל זה לא הכבש, הוא שלך. אבל אנחנו הולכים על האיים. אתה מוציא כסף. אבל אנחנו הולכים על האיים, לא הולכים על המקרה הראשון. אבל הוא לא נהפך לאיש שלך בשום... אף פעם. כן, אבל ברגע שהוא גנבו את הכסף... גנבו את הכסף, אתה מוציא כסף שלך. ברגע שגנבו את הכבש, אתה צריך מוציא כסף עכשיו? בסדר, אבל זה לא שלך. מה זה לא שלך? זה כסף שלי. עזוב את הכסף, הכסף הוא לא חמץ, הוא לא יודע מה שזה לא יהיה. ככה אני חושב, אני לא יודע. הגוי מפקיד ביד היהודי חמץ. אוקיי. גם אם נאמר שהיהודי מקבל עליו אחריות, אבל אם נאמר שהאחריות הזאת היא לא עושה את זה כממוני. בסדר, קיבלת אחריות, ילך לאיבוד, שלם לו כסף. זה לא, אז זה לא עושה שזה ממון שלך, לפי החכמים. זה דבר גורם לממון, אין לו כממון. אז אם ככה, אז למה אסור להשאיר חמץ בבית? חמץ של גוי. גם אם היהודי קיבל אחריות, מה הבעיה? זה הגמרא שואלת. אם נאמר שדבר הגורם לממון כממון דמה, אז אני מבין טוב. למה אסור ליהודי להשאיר חמץ אצלו בבית? אם היהודי קיבל אחריות, כי קיבלת אחריות על החמץ. אבל אם נאמר שדבר הגורם לממון אינו כממון, אז למה אסור ליהודי להשאיר חמץ בבית? מה, אז מה אם הוא קיבל אחריות? אז מה? זה לא... קבלת האחריות לא הופכת את החמץ לשלך. נכון. זה הגמרא שואלת. בכבוד דניאל, שלוש שורות מלמטה. אני חלמן דאמר. אני חלמן דאמר, דבר הגורם לממון כממון דמי. אלא למאן דאמר, לאו כממון דמי, מה היא? מה היא? מה היא? מה יש לומר? מה תאמר? למה אסור להשאיר חמץ? אומרת הגמרא... שאני אחד דאמר לא יימצא. שאני אחד דאמר לא יימצא, נכון. אמת נכון הדבר, אתה צודק. באמת, לגבי ממון, אתה צודק, זה נקרא דבר הגורם לממון, אינו כממון. אבל מה נעשה? התורה אמרה לא יימצא. התורה נתנה חומרה מיוחדת לגבי חמץ בפסח, שגם אם זה לא נחשב כממון שלך, אסור לך להשאיר את זה אצלך בבית. הוא אמרנו לך, לא? שריבוי מיוחד. הוא אמרנו לך שלך, לא? שלך, נכון. אבל אם אתה מקבל אחריות, אז נכון שלגבי דיני ממונות, דבר הגורם לממון אינו כממון, אבל זה עדיין מצוי ברשותך. כן, אבל זה לא שאלה. התורה, אבל התורה נקטה את זה בלשון לא יימצא. התורה לא אמרה רק את הפסוק לא יראה לך שלך. התורה אמרה עוד פסוק, לא יימצא. יימצא לך, אמרנו בסוף שמראים לך שלך. אז נכון, אבל הגמרא בסוף לא התחשבנה עם זה. הגמרא הביאה, יש אחריות או אין אחריות? זהו. קיבל אחריות או לא קיבל אחריות? זה מה שהגמרא מתרצת. עכשיו הגמרא שואלת את אותה שאלה, אבל בצורה הפוכה. אותה גברת בשינוי אדרת. היא קדם לך. וכך נרז. שורה האחרונה בעמוד. היא קדם, אני חלמן דאמר, דבר הגורם לממון דמי, כי ממון דמי, אי לזה יצטר יבואי ואי מצא יפה. אלה למון דאמר, כי ממון דמי ואי מצא למי. יופי. מה הגמרא שואלת? שואלת דבר הפוך.
בשלמה למי שסובר דבר הגורם לממון. לב כממון. לב כממון דמה. אז אני מבין, רגע, רגע. אם דבר הגורם לממון הוא לא כממון, אז למה אסור לי להשאיר את זה אצלי בבית? מה, חמץ שקיבלת עליו אחריות? שאלנו קודם, אבל. איך? מה הוא שאלנו? שאלנו ושאלנו קודם. לא, אנחנו שאלנו הפוך. אנחנו שאלנו, ניחא למאן דאמר, דבר הגורם לממון, כממון דמה, בשלמה אם נאמר שזה נקרא כממון, אז אני מבין, למה אסור לך להשאיר את זה אצלך בבית? זה כממון. כי זה כממון. אבל אם זה לא כממון, אם זה לא הופך את זה לשלך, אז למה אסור לך להשאיר את זה אצלך בבית? אז אמרנו, חומרה לגבי חמץ, לגבי חמץ יש משהו מיוחד. לא יימצא. לא יימצא, התורה אמרה. עכשיו הפוך אנחנו שואלים. בשלמה, אם נאמר שדבר הגורם לממון, לא כממון. באמת, אין לי שום שייכות. אז אני מבין, למה התורה כותבת בלשון כזה לא יימצא? כדי להגיד לך, אסור שיהיה מצוי ברשותך. אפילו אם זה לא שלך, לא משנה, קיבלת אחריות. אפילו שלגבי ממונות זה לא נקרא כשלך, אסור לך, לא יימצא, לא יהיה מצוי ברשותך. אבל אם נאמר שדבר הגורם לממון כממון דמה, אם נאמר שדבר הגורם לממון הוא כמו ממון שלך, אז מה צריך לכתוב? לא יימצא. נו, בוודאי שלא יימצא, זה פשוט, זה כמו שלך. זה שלך, נכון. זה שלך. אם דבר הגורם לממון כממון דמה, אז פשיטה. זה לא יודע, זה שלך. זה הגמרא שואלת. תקרא את זה עוד פעם רז. איכא דאמר, ניחא למאן דאמר. ניחא למאן דאמר, לא הגורם לממון כממון דמה. אני יודע שצריך לא יימצא, למאן דאמר כממון דמה לא יימצא למה לי. אז בגלל צריך פסוק לא יימצא. אומרת הגמרא, איצטרי. איצטרי, פקא דעתך, מן הרעיל וכי הייתה אדם ואין, אדם פשוטה כמו קל. ממש מעלה. אומרת הגמרא, איצטרי. עדיין אני צריך פסוק, למה? פקא דעתך, מן הרעיל וכי הייתה הדר בעיני. הרי החמץ הזה, מתי רבי שמעון אומר דבר הגורם לממון? מה הדוגמה שאנחנו אמרנו, לדעת רבי שמעון? דבר הגורם לממון. אם נחשב כממון, או לא נחשב כממון, באיזה אופן נחלקו רבי שמעון וחכמים? באיזה אופן? אם הוא קיבל או לא קיבל? אם הוא הקורבן, שאומר... הדוגמה הקלאסית שחכמים ורבי שמעון נחלקו, זה כשהוא התחייב בקורבן, קנה קורבן, ומישהו גנב לו את הקורבן. משלם, תפסו את הגנב. משלם כפל, או לא משלם כפל? זה מחלוקת רבי שמעון וחכמים. מתי רבי שמעון אומר, דבר גורם לממון, אם נחשב כממון, או לא נחשב כממון, כשהחפץ כבר איננו, הוא חלס, הוא איננו, הוא הלך, נעלם. תפסת את הגנב, תפסת אותו, הלו, תשלם כפל. זה דבר הגורם לממון, זאת אומרת שהחפץ הוא לא פה, רק אני שואל, החפץ לא פה, אבל אם החפץ היה פה, אז זה היה עוזר לי שלא הייתי צריך להביא כבש אחר, אז יש לי עדיין שייכות עליו. אבל אם החפץ פה, כמו פה לגבי חמץ, כאן בדוגמה שלנו, הגוי שמפקיד חמץ אצל היהודי, החמץ נמצא אצל היהודי, מה תגיד? הגוי, היהודי יגיד לגוי, קח כסף. כאילו, אני קיבלתי אחריות, נכון? היהודי יגיד לגוי, אני קיבלתי אחריות, נכון? קח כסף, קח 100 שקל, כמה עולה הבירות שלך? 100 שקל, קח מלך. אין כזה דבר. החמץ, כל זמן שהחפץ הוא עדיין נמצא פה, אז אתה צריך להחזיר אותו כמות שלו. אז הייתי אומר, שגם לדעת רבי שמעון, שאומר שדבר הגורם לממון, כממון דמה, גם לדעת רבי שמעון, אבל כאן כיוון שהחפץ הוא ישנו בעין, החמץ נמצא פה בעין, אז אתה צריך להחזיר לגוי, אז הייתי אומר, גם אם הבירות האלה נמצאים פה, וקיבלת עליהם אחריות, הם לא שלך. מתי רבי שמעון אומר דבר הגורם לממון כממון דמה? כשהכבש הזה נעלם, איננו. עכשיו אני בא לדון. אם הכבש הזה היה פה, אז לא הייתי צריך להביא כבש אחר. עכשיו שהוא נעלם, אז אני צריך ללכת לקנות כבש חדש, אז אתה אומר לי, הנה, יש לי שייכות לכבש, זה כשהכבש
כבר נעלם. אבל בחמץ, החמץ נמצא פה, ארגז בירות מונח פה לפנינו. דופק הגוי בבית של היהודי. אומר לו, תן לי את הבירות שלי. אומר לו, קח 100 שקל. מה קח 100 שקל? לך אתה תיקח 100 שקל, תיקח את 100 שקל, תקנה את הבירות, אני רוצה את הבירות שלי. אז זאת אומרת, שהבירות שפה, עם כל הכבוד ליהודי שהוא קיבל אחריות, אבל איפה הם נמצאים? ברשותו של הגוי. זאת אומרת, נכון שבמקום הם נמצאים בבית של היהודי. זה כן. הם בבית של היהודי. אבל כשהם פה, כל זמן שהגוי רוצה, הוא יבוא ויקח אותם. אם הבירות האלה ילכו לאיבוד, אז אני אומר, זה נקרא כבר הדבר הגורם לממון, אתה היהודי צריך לשלם כסף. אבל כל זמן שהם פה, אתה היהודי צריך להחזיר את הבקבוק בירה כמות שהוא בעין, אתה צריך להחזיר אותו לגוי. אז הייתי אומר שגם לדעת רבי שמעון, כאן הבירות האלה הם נקראים, של הגוי בכל מקרה, גם אם קיבלת אחריות, ככה הייתי חושב. לכן באה התורה ואומרת, לא יימצא, אם קיבלת אחריות אסור לך. הייתי חושב שלדעת רבי שמעון, בקיצור, כיוון שאם הארגז של החמץ נמצא פה בעין, אז אתה צריך להחזיר אותו כמות שהוא לגוי. יבוא גוי מתי שהוא רוצה, ידפוק אצלך בבית, יגיד לך, אסי, אני רוצה את החמץ שלי. יגיד לו, כן, הנה זה פה. הוא מציץ, הוא רואה את החמץ, אין, אתה יודע מה, אבל אני בא לי בירה לשתות. בא לך, לך לסופר, תקנה בירה, מה אני הספק שלך? אז זאת אומרת, שהגוי תמיד חושב על הבירות האלו. אז הם שלו. אז אולי נגיד שמותר להשאיר אותם אצלו בבית בפסח. לכן התורה אומרת לא, לא. אם קיבלת אחריות על החמץ הזה, אסור לך. זה לא מעניין אותי שאם הגוי ידפוק והוא ירצה את הבירות האלה, אתה צריך להחזיר לו את זה. זה לא מעניין אותי, זה לא מעסיק אותי. לכן התורה כתבה לא יימצא. זה לא כל כך פשוט, כמו שחשבנו בהתחלה, שזה פשוט.